לכאב ראש. מה היו עושים שהיו כואבים? החטו מטבעות, אלו, בטטה, בטטה, יקסוה. החטו ההוני וירבטו. אחרי... אמא לחטו בלקהווה, יחטו עליה לקהווה ויחטו הוני. אחרי, בעד נפשע, כל כבר חושב מיני. יבא, שאני רוצים את זה. בחיי? עכשיו אני ענדו בקדו תזרי. יעמלו לו עד מה בלכמול. בהיה יסר לוז'ה. כן, לוז'ה הטלבטן. גם לוז'ה הטלבטן. וגם לי ענדו בטנו תזרי, ג'דה. עכשיו אלי, אלי, אלי יקח, אלי יקח ג'דה. אולי לי ענדו לבחושית. יעמלו לו לכליל. לכליל, יגליו לו לכליל ויסרבו. כליל, רוזמרין. יגליו, יגליו בסוכר, יולי כיף סירופ. סירופ, יולי עקד, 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 ויסרבו. לי ענדו לקחה, לקח. צ'יק צ'ק. אישה שאין לה חלב, שרוצה להעניק ואין לה חלב, מה עושים? יש איזה... אוכלת משהו, שותה משהו? תמיד, דימה... תבדה, תרדה, כאנו יעטיוה, תאכול חוואיג' לי יג'יבו לה לחליב. השמיה, ולג'לוג' ולסומסום, לג'נג'לן. יעמלו ג'נג'לן וסקר ושקדים וירחיו ויעטיו שג'וג' תלת מגרף אחר כך ובשישה? יהבטל לה היקה יהבטל לה לחליב דיברתם על דלקת ריאות, דלקת כל זה היה גם לבחה ספרו לי על לבחה לבחה אתם יעמלוה בזריעת קטן כן ואתם יעמלוה בלקרנפל ירחיו לקרנפל ויחטו معه العراقي ויחדו طرف قماش ويصبوا على الكل ويلفوا يلفوا على الصغير اللي عنده ال... عنده الكحة ولا البرونشيت ولا كانوا يعملوا الطبع كان ذاك بالشب الطبع الطبع كانوا يسريوا الشب الشب ويرحيوه شمو الشب العبري؟ حتى اللي يولي ابيض ألوم. كيف الفرينة ويرحيوه معاه القرنفل ويرحيوه معاه ماشي يولي ريحه باهيه المحلب محلب تما اللي حطوه في الخبز المحلب كان ايه يعجنوا به الخبز ويحطوا المحلب ويعملوه ك باللوتكولون بالفح يعجنوه بالفح ويعملوا عبيدات وياخذوا قعر نتاع حلبيه تاع خرس قعر نتاع حلبيه ويحكوه ويحطوا شويه ماء ويعملوا حتى يولي مريخه ويحطوني كان تحب تولي كيلو كيفاش يقولوا تعمل هدي حمص حمص مرحي ان بالعظمه تعمل له كبيه تحطه على وجهه هيك كمشاعات ولا كم زي الباني مش راه كما فريكوت وقت شويه كده ينحيوه من الصزره نتاع نتاع جلوج خزان جلوج خزان خزان لا جلوج خزان لا شو اسمه داك اللي مش نوزيت مش نوزيت هل بشي لابيكانو لا بيكان מה? כאן אפשר. כן, אז כאן הוא יחדו מן הדי. זה חזן, כן? כן. וכאן הוא יחקו בי שנונהם, וגם שנונהם הוא לגב. וחנכיים, כן. הוא לגב, שמי הוא לגב עדה. יחקו בי, כן? יהיו לי לון תחם אחמר, נג'יין ושנון, יהיו לי יברקו בי. ככה יברקו, כן. אמרו מסע. ותם מה לי חטו על השפעיפם, ג'דה, יהיו לי וג'דה רמקים ומג'יינים, חטו לי מג'יין על מרבי. איך עושים את הכחל, את הכחל? לכחל יעמלו לו, יחדו, יש אתם חדידה. חדידה, יחטוה על הנער, חטא לי תתחרק לגמרי, ובעד יתחנוה. יהרשוה. יהרשוה, יהרשוה, חטא תולי... חריר. חריר. ויחטו לה כאן, נערף שנו אחר, ויחדו עודי כמין... מרווד. מרווד. ויחטו עודי... أمي ربي شمحها قداش